יש עוד נושא אחד שאנחנו רוצים לעסוק בו, זה בעלי החיים שנותרו, חיות המחמד, בעיקר הכלבים. אנחנו אומרים שלום ליעל ארקין, מתנו לחיות לחיות. ספרי לנו על פועלכם בימים האלה, אתם מנסים לדאוג לאלה שנותרו ללא בעלים. נכון, אז זה גם איסוף של בעלי חיים מהעוטף, ולא רק מהעוטף, גם קצת מסביב לעוטף, אשקלון, שדרות, וגם לדאוג לכל אותם אנשים שנותרו מאחור עם בעלי החיים, לדאוג להם למזון. אנחנו נוסעים כמעט כל יום עם מכוניות, מחלקים מזון, גם לבעלי החיים שנותרו בשטח, ואי אפשר לאסוף את כולם, כלבים כן, אבל חתולים קצת יותר קשה, אז באמת מחלקים מזון, נותנים לאותם אנשים סקים שיהיה להם לפחות לשבוע, כדי שיוכלו להחיל. אתם מחפשים משפחות מאמצות לכלבים שמצאתם? אז אני אומר שבאמת הכלבים שהיו להם שבבים, הוחזרו למשפחות שלהם. אם לא יכלו לקחת אותם, מה שקורה הרבה פעמים, אז הם כרגע ממתינים במשפחות אומנה. כלבים ללא שבבים, אנחנו מנסים לאתר את המשפחות, ויש כאלו שאנחנו יודעים שאין להם יותר בעלים, אז הם באמת מועמדים לאימוץ, אבל יש לנו חוץ מזה עוד הרבה מאוד כלבים, כמו שאתה יודע, כן. שמחכים בבית המחסן. ואתם זקוקים למימון יתר בימים האלה? אנחנו מבקשים תרומות של מזון כדי לחלק אותם באזור הדרום. באמת, הקמנו חמל בכפר רות, בבית המחסה שלנו, ואנחנו פשוט כל הזמן מעמיסים שם רכבים עם מזון ומחלקים אותם באמת לאותם אנשים, גם עכשיו כבר לצפון. אתמול התחלנו כבר לחלק גם בצפון, בכל אותם יישובים שאנשים עזבו. כמה כלבים אספתם מזור האותף? אספנו עשרות של כלבים, באמת רובם כבר או באומנות, או אתה יודע, אפילו אנשים התקשרו אלינו מסדרות שעזבו את הבית והשאירו את הכלבים בתוך הדירה, אז היינו, נסענו לשם, אז הוצאנו את הכלבים. גם הרבה חתולים בתוך דירות שהוצאנו, והם כמובן יחכו לבעלים שלהם. יש התגייסו 1,500 משפחות לעשות אומנה לבעלי חיים. זה פשוט מדהים, ההתגייסות של אנשים, וכמובן האימוצים שמחממים מאוד את הלב. כן, כי הם בסופו של דבר חסרי אונים. אם מישהו רוצה לתרום לכם, איך עושים את זה? אפשר להיכנס לאתר של תנו לחיות לחיות, גם אפשר להביא שקי מזון לבית המחסה שלנו בכפר רות, או למרפאה שלנו ברמת גן. לצערי, המרפאה שלנו באשקלון נסגרה מיד עם פרוץ המלחמה, פינינו משם את כל בעלי החיים, ורובם כבר בבתים נמצאים, וזה מחמם את הלב. מישהו מסייע לכם באופן מאורגן, הממשלה, משרד החקלאות, הרי הנושא הזה הוא תחת שיפוטו של שר החקלאות במדינת ישראל. לצערי, אף גורם ממשרד החקלאות לא יצר איתנו קשר, לא הציע עזרה, ובאמת הכל אנחנו נעזרים, כמו כל השנה, בציבור. הציבור תומך, ובאמת זה מחמם את הלב, אבל לא שום דבר ממשלתי. יעל ארקין, תודה. תנו לחיות לחיות. תודה רבה שבאת ושיתפת אותנו בעבודה הברוכה הזאת שאתם עושים גם כן. תודה רבה.